גיא, יניב קטן. בחוץ בן זונה, בן זונה. מתחילים לקלל אותו. זה עולה ליוטיוב. שישרף לכם הכפר. גיא ראש, עשה שלום, עשה שלום, עשה שלום. זה בחוץ. אלון חרזי. גיא, אנחנו צריכים פה פרשון. מה יהיה פה עכשיו? חרזי, בפנים? בפנים. חרזי בפנים. אלעד. מה זה מעל השער? גם כשזה לא קבוצה שלך אתה באמת אחת. שלום.
וואלה, טעיתם, מה קרה? איזה בעיטה גרועה. בשביל זה העלו את חרזי? רפאלוב אמרתי בחוץ, אבל רפאלוב תפסתי בוויני. אין בעיה. איזה מתח, איזה מתח. מי עולה? מי זה? ארבטמן? לא! ארבטמן, איך אתם שמים את ארבטמן? אני לא מאמין! אני לא מאמין שאתם מה זה? ארבטמן ביתה אחרונה זה עכשיו? למה? חמישי? אחרי זה של נתניה. אני לא מאמין! היה נחמד! היה נחמד! באמת היה ערב נחמד סך הכל. בואנה, הוא נהיה שחקן? מה תקציב את זה? נהיה שחקן? גיא, הכל מתועד, גיא, הכל מתועד, זה בסדר, הכל מתועד. אין צורך. הוא הסתפר, אין לו כוח! אלגנטי! איזה פשטות! אלגנטי! מי זה? מי זה? משומר! הוא נתן את שלו היום. משומר. הוא נתן את שלו. הנה גיא מגיע מתחת לכלב. כמה לוסרים יכולים להיות. הוא נתן את שלו, זהו. כמה לוסרים יכולים. וזה 2 השנה זה כבר יותר מדי בשבילו. אלעד, איזה מתח, אלעד. התעוררת קצת, חם לך? תן ללכת הביתה. חם לך. תן לי ללכת הביתה. יאללה. מספיק. די, בוא נלך הביתה, נו. השאלה אם הוא אכל ג'חר לפני, זה השאלה. זה השאלה. זה לשמיים. הנה סיאבונגה. הנה סיאבונגה, יותר זמן. עדיין הסיאבונגה שנייה. די, אחי, אין לי זיכרון בפלאפון, חלאס. סיימו את זה. הנה סיאבונגה, סיאבונגה. גיא ראש עולה, עולה. עומדים לראות פנדלים בארצות הברית. ליאוניד. הוא מארצות הברית? תודה רבה לך על הנתון המעניין גיא ראש, תודה רבה, אנחנו נחזור למשחק. טלטק הייתה לו מצב מאוד מאוד גבוה, הוא פגע במשקוף נגד הפועל. יואו! יותר מלחיץ שהקבוצה השנייה בועטת. הרגתם אותי. גל מהבי. על המעבי. תראה דוידוביץ', תראה מה דוידוביץ' עושה. תראה מה דוידוביץ' עושה.
להתראות, נתראה בגמר. יאללה, הצלחה. יאללה, הביתה. יאללה, הביתה. לא האמנתי. אתה לא יודע איזה שוט אותך